הדור הבא של הכדורגל כבר כאן, והשם שלו הוא אברהים אמביה. אברהים אמביה נולד בשנת 2008 בצרפת. כבר בגיל צעיר היה ברור שיש לו כישרון מיוחד. הוא הצטרף לאקדמיה של פריס סן ג'רמן, ושם התחיל לבלוט מעל כולם. עם מהירות מטורפת, דריבל חד וביטחון שלא מתאים לגיל שלו, הוא הפך לאחד השחקנים הכי מדוברים במחלקת הנוער. במחלקת הנוער של פריס סן ג'רמן, אמביה התחיל לכבוש שערים בקצב גבוה. המאמנים לא הפסיקו לדבר עליו, והסקאוטים מכל אירופה התחילו לעקוב. הדבר הכי בולט אצלו, שהוא לא מפחד מאף אחד. גם מול שחקנים גדולים ממנו, הוא משחק כאילו הוא כוכב. היכולת שלו, המהירות, הדריבל והסיומת, גורמים לרבים להאמין שמדובר בכוכב העתיד של צרפת. כבר עכשיו יש ציפיות גדולות לראות אותו מקבל את ההזדמנות בקבוצה הבוגרת של פריס סן ג'רמן. אמביה עדיין רק בתחילת הדרך, אבל אם הוא ימשיך להתפתח בקצב הזה, זה רק עניין של זמן עד שנראה אותו על הבמה הגדולה של אירופה. אז מה אתם אומרים? האם אברהים אמביה יהיה כוכב הבא של פריס סן ג'רמן? אם אהבתם את הסיפור, עקבו אחרי ספורטניק, לעוד סיפורי כדורגל מטורפים. תחפשו אותנו בטיק טוק וביוטיוב. אנחנו שם.